יהיה מלא משאלות עמכם לטובה, מידו המלאה והרחבה. גם הזקנה והצבא, באושר וכבוד ובחיים טובים וזכות. בעל האלולה, סדנה בבסלי, עמוד צלותיון די ישראל. תגן עליכם באלף המגן לכל הישועות, להצלחה, לרפואה, לישועה, לחיים טובים, לבשורות טובות ולשמועות טובות. ולאושר וכבוד יזכה אותנו לקבל פני משיח צדקנו בימינו וימיכם, אמן כן יהי רצון. כבוד אהובה יהיה האחים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם בריאות וחיים טובים. אשריכם ואשרי חלקכם. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להיות כל ימי חייכם ממזכי הרבים ומצדיקי הרבים. ירבו כמותכם בעם ישראל. ברוכים תהיו, לעולם תחיו. אני בשעה הקרובה אדבר בלי נדר במעלותיו ובשבחיו ובהנהגותיו ובהליכותיו, הליכות אלי מלכי בקודש, של רבי ישראל אבו חצירא, סדנה בבסלי עליו השלום, זכותו הגדולה תגן עלינו, ועל כל בית ישראל אמן כן יהי רצון. כידוע אומר המדרש, וגם כך מובא בפיוט שכתב רבי יעקב, ראו יום פטירתו, הוא נקרא יום חתונתו. שיום פטירת הצדיק היא כיום חתונתו ממש. הוא באמת צריך להבין איך יעלה על הדעת לומר ולחשוב שפטירת צדיק נחשב כמו יום החתונה שלו. יש פה תרתי דסתרי. יש פה תרתי דסתרן. יש פה דבר שהוא לא ברור בכלל. יש פה דבר שהוא תמוה ומתמיע. אנחנו חושבים לעצמנו בדיוק באותו יום, באותו יום מר ונמער ברבה. שנפטר בעל ההילולה, איך היינו נראים. אוי לו לעולם שעבד מנהיגו, ואוי לה לספינה שאיבדה קברניטה. וכבר ראיתי למרן ראש הישיבה, הגאון המפורסם הרב צדקה, שאמר, מה הקשר ביניהם? מה הקשר אוי לו לעולם שעבד מנהיגו, ואוי לה לספינה שאיבד קברניטה? אז הסביר ראש הישיבה זצ"ל, חס ושלום, אונייה שנמצאת בלב ים, ורב החובל מקבל התקף באותו רגע ומת. מה יהיה על האונייה הזאת בלב ים באותו רגע? מה יהיה על כל אלה שמפליגים ונוסעים באותו רגע? אנחנו בפטירתם של צדיקים רואים ומרגישים וחשים שאוי לו לעולם שאיבד קברניטו, ואוי לה לספינה שעבד מנהיגה. הקברנית שלה עבד. ככה היינו נראים. והיום מה אתם עושים בהילולה של הצדיק? אני לא יודע בכמה מקומות דיברתי השבוע הזה בהילולה של הצדיק, אבל אני אומר לכם מה אני ומחיי קטונתי. אולי באיזה 200 מקומות. וכמובן השתדלתי שמה שאמרתי פה לא אמרתי שם, כי לא חסר מה לדבר על הבבסלי. וסעודות, ושירים, ופיוטים, וזמרה, ושמחה. ואני שואל, ולשמחה זו מה עושה? מה עושה פה השמחה בפטירתם של צדיקים כאלה גדולים, כמו רבי ישראל אבו חצירא? וכמה צדיקים נפטרו בתאריך הזה? אנחנו מחובתנו לייחד מחשבה בריאה, קו השקפה נקי וטהור, שצריכים לדעת שבלימוד התורה ישנם שני מצבים ושני מדרגות. יש מדרגה אחת שקוראים לה לימוד תורה, עסק התורה, ויש מדרגה ב' שקוראים לה הנהגות. בעל מדרגה. פעם הגיע מרן הראשון לציון בזמנו, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואמר לסדנה בבסלי, תגיד לי מה הסוד שהברכות שלך מתקיימות? מה הסוד שהברכות שלך עושות פירות בעולם? בבסלי אמר לו בענווה, זכות אבות.
אמר לו הרב מרדכי אליהו, מחילה הרב, גם לי יש זכות אבות. הוא היה שייר בשרו של הבן איש חי, הרב מרדכי אליהו, שייר בשרו של הבן איש חי. אז אמר לו, גם לי יש זכות אבות. אז אמר לו, סידור רב סעדיה, זה צודק. אבל יש דבר אחד שקוראים לו, שמירת העיניים, תודה רבה איפה שלי. יש דבר אחד שקוראים לו, שמירת העיניים, שמירת הפה. זה היסוד, סוד הברכה, זה שמירת העיניים. לחיות את המושג שקוראים לו לשמור על העיניים. האדם בעל מדרגה, זה אדם שלומד בעיניים שלו להסתכל, ולא רק להסתכל, לדעת על מי להסתכל, וגם ליד זה על מי לא להסתכל, על מי להביט ועל מי לא להביט, על מי להתבונן ועל מי לא להתבונן. אם אדם מתיר לעצמו בעיניים שלו להסתכל ככל העולה על רוחו, זה אדם שאין לו גדרים וסייגים להבין מה זה כוח של שמירת העיניים. שהגמרא אומרת ביום המדף למתחת, הגמרא אומרת רק הקדוש ברוך הוא באספקלריה מהירה. מה זה אספקלריה מהירה? הקדוש ברוך הוא גנז את האור מששת ימי בראשית. יש היום צדיק שרואה מפה ועד סוף כל העולם. מאיפה הכוח הזה? כוח של שמירת העיניים. זה בא לידי ביטוי לא רק בלהסתכל חס ושלום בנושא עריות, רחמנא ליצלן, אפילו בדברים טמאים, אפילו להסתכל על בהמה שהיא לא טהורה, זה משפיע על האדם השפעות שליליות. להסתכל על חיה שאינה טהורה, זה משפיע על האדם השפעות שליליות. הקדושה זה מעל כל דבר שבעולם. אפילו הצדיק עליו השלום יום אחד הגיע לאיזה בית, הוא התארח באיזה מקום וישם באיזה חדר, והיה על הקיר תמונה של איזה אדם, לא עליכם, מעוונות הרבים והרעים, רחוק מתורה ועירה. אבא סאלי לא יכול להירדם. אמר, יש פה משהו תמי שמפריע לי. בסוף התברר שזו הייתה תמונה של אותו אחד שבעוונות הרבים, היה אדם שלצערנו הרב מתעסק בנושא של ניאוף רחמנא ליצלן. הרב הרגיש, כשאדם חי בטהרה ובקדושה, זה הרגשה אחרת. מסופר על רבי יעקב אבוחציר עליו השלום, שפעם אחד הוא התארח במרקש, תשמעו פלא עצום. מי שמכיר את הבתים שהיו בערך במרוקו במרקש, אז זה בתים שבנויים בצורה כזאת, כמו עכשיו תגידו, פה זה הסלון, כן? ומדרגות עולים, ולמעלה זה המטבח. ועשו ערב מכובד לרבי יעקב. מרן האביר יעקב ישב בראש השולחן. כולם, ברוך השם, כולם התרגשו לקבל את רבי יעקב אבוחצירא. וליד כל זה, פתאום, בא לאכסניה, בא למקום, רואה שמרן האביר יעקב קם והולך לשבת פה. ואחרי דקה יושב שמה. וכן אז הדרך הולך והולך והולך וחוזר וחוזר וחוזר, ועוד הפעם מסתובב, עשה לו כאילו זה שבע עקפות בשולחן. אז הוא אמר לרבי יעקב הסדנה, מה זה שמחת תורה? יש איזה משהו שמפריע לרב? יש משהו שלא מתעלך כמו שצריך להתעלך? אולי יש איזה משהו שמפריע לרב, אנחנו לא יודעים. אמר לו, לא, הכל בסדר, יש בעיה אחת. אני מרגיש מעליי טומאה קשה מאוד. ככה אמר לו רבי יעקב, אני מרגיש מעליי טומאה קשה ביותר. בעל הבית פחות או יותר ניסה להבין, עלה בחזרה למטבח שלו למעלה, ואז הוא ראה את אשתו. אמר לה, הכל בסדר? אמר לו, כן, רק עכשיו פרסתי נידה. התברר, כשרבי יעקב ישב פה, היא הייתה בקו ישר אווירי, מעליו בדיוק. הוא היה בורח מהתאומה, היא הייתה מסתובבת במטבח, בשביל לסדר, מסתובב, הוא בורח מהתאומה ככה, בורח מהתאומה. כשאנחנו מדברים במדרגה של לימוד התורה ועסק התורה, אנחנו צריכים לדעת שהחלק העיקרי מה שגמרא מביאה בסוף סוטה בדף מ"ט עמוד ב'. תורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות מביאה לידי קדושה.
קדושה, קדושה מביאה לידי טהרה. ושם הגמרא, מסקנת הגמרא, וטהרה מביאה לידי רוח הקודש. ואומר מרן החתם סופר, אם עומדים ברשימה של הגמרא וסוטה, פרישות, קדושה, נקיות, זריזות, טהרה, אז באים לידי רוח הקודש. אין דבר כזה רוח הקודש בלי כל התנאים שהגמרא אומרת לפני כן. העניינים של הטהרה והקדושה, הנה לכם דוגמה פשוטה. היום אנשים רוצים לאכול, או הולכים לאיזה מסעדה לדוגמה, או מגיעים לאיזה אזכרה, או הולכים לאיזה יהודי שעושה הילולה בבית שלו. יש כאלה, יש להם את ה... לפעמים חסר את ה... מה שנקרא בשפה שלנו, יש לנו בשולחן ערוך ארבעה טורים, אבל יש גם את הטור החמישי. ארבעה טורים זה פסקי הלכה, אבל יש את הטור החמישי. להתנתק ולראות מי הבן אדם שעומד לפניך. ויש כאלה אנשים, טוב, כבודו עשה הילולה, איזה השגחה הבאת? הבאתי את ההשגחה של פלוני אלמוני, הוא לא, שמעתי שהם בעייתיים, הם לא יודעים להשגיח. לא, יש לי גם בשר של מישהו אחר. גם הם רחמנא ליצלן. יש כאן אנשים אוכלים במקומות עד ששואלים ועד שדנים ובעוונות הרבים מטנפים ומחזבים ומבאישים לצערנו, כמו שכתוב שם בתורה לפסוק, הבאשתם את ריחנו, קלקלתם את הריח הטוב שלנו. יש כאלה עד שמכניסים איזה חתיכת בשר שרופה לפה, לצערנו הרב דיבור הרבה רכילות ולשון הרע. נכון שצריך לדקדק בקשרות, אבל עד שתדקדק מה אתה מכניס לפה, תדקדק גם מה אתה מוציא מהפה. זה לא יקרה להגיד, אכלתי חלק, אבל דיברתי מחוספס. זה לא נכון. גם שם תהיה חכם, גם אם אתה לא רוצה, לא חבא, גם אם אתה לא רוצה לדבר דברים, אז תגיד, אני לא יכול לאכול, תתלה את החיסרון בך. תגיד, אני לא רוצה קשה עליי האכילה, חס ושלום, הכל בסדר גמור. אבל תיקח בחשבון שלפעמים יהודי עושה הילולה לדוגמה לצורך העניין, ותורח להביא קטרינג מכובד, ותורח ועמל ויגע. פתאום אומר, אני לא אוכל אצלך, כי אני אצלך את הכשרות הזאת, אני לא אוכל. פוגע ביהוד, תלמד להבין אותו. יכול להיות זה בעל בית פשוט, שלא מבין, מהתמימות שלו עשה את הכל. אבל צריך להשתמש בחיים שלנו בטור הרביעי. הטור הרביעי הוא במעלה גדולה. הגאון המפורסם, מרן החתם סופר, גדול הדורות האחרונים, גדול הפוסקים, זכיתי להיות על קברו. כשהחתם סופר לא הרגיש טוב, בעוונות הרבים נפל למשכב, הקימו את כל היכלי התורה באותו דוח, תפילות ותפילות ותפילות, ובנו רבי שמעון סופר הלך לאבא שלו עם כמה תלמידי חכמים. אמר לו החתם סופר בשביל בית חולים, אמר לו, מי חורי האף הגדול הזה? מה הרעש הזה? למה כל המאומה הגדולה הזאת? מה קרה? אמר להם, מכילה, עליי לא צריך לפחד. חתם סופר אומר לו, לבן שלו, עליי לא צריך לבכות. אם החיים שלי היו מתבזבזים, אין לי בעיה. אם החיים שלי היו הולכים לטמיון, אין לי בעיה. אבל ברוך השם, החיים שלי מנוצלים. החיים שלי מנוצלים לפסקי דין, לכתיבת ספרים, לחידושי תורה, לעמלה של תורה. ברוך השם, המצב שלי בסדר גמור. פתאום עוצר החתם סופר ואומר להם, מחילה מכבודכם, אני חוזר בי. אני חוזר בי. אמרו לו, במה הרב חוזר בו? אמר להם, יש עליי יום אחד בשנה שאתם יכולים לבכות עליי. יום תשעה באב, שהוא אסור בלימוד התורה, אותו יום בודד בשנה לא למדתי תורה.
אז אם אתם רוצים לבכות עליי, תבכו על היום הזה שלא למדתי בתורה, ולא עסקתי בו בתורה. אומר הרב, כמה אנשים כאלה, כמה אנשים יש להם בעוונות הרבים לפעמים, תשעה באב כל יום. למה? כי לא זוכים ללמוד תורה. יום שעובר על האדם בלי לימוד תורה, בלי עסק התורה, בלי דף גמרא, בלי חידושי תורה, זה יום תשעה באב. כשאדם לא היה עוסק בתורה, זה תשעה באב היום? תשעה באב עשו בלימוד תורה. אז אמר להם החתם סופר, אתם רוצים לבכות עליי? אין בעיה, תבכו, אבל תשעה באב של החיים שלי, כן? כי זה היום היחידי בחיים שלי שלא למדתי בו. והגאון מווילנה, מחילה מכבודכם, גם ביום הזה למד. ואמרו לגאון מווילנה, איך אתה לומד ביום הזה? אמר להם, פיקוח נפש. אם אני לא לומד, אני מת. וכן מעלה, פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. אז גמרנו. זכר צדיק לברכה, בענווה שסידנה בבסלי עליו השלום. מה היה לשולחן שלו? איזה ספרים? היה לו כתבי הארי? לא. היה לו פרי עץ חיים? גם לא. היה לו ספרים מקובלים? גם לא. היה לו זוהר, היה לו תהילים, חוק לישראל, דברים פשוטים. שאפילו לא תחשבו שאני איזה למדן. שאפילו לא תחשבו שאני איזה חריף ובקי. דברים פשוטים. יום אחד, הגיעו כמה ראשי ישיבות אצל סידנה ברסלי, עליו השלום. ונכנסו, וראו שהיה על השולחן שלו משניות קהתי. וראו שהרב לומד במשניות קהתי. משניות קהתי זה משניות מבוארות. פשוטות, קל להבין. אומרים שם הסיכום של הראשונים, אבל קל להבין. ואז הם הסתכלו, בבסלי לומד משניות קהתי, יש משניות עין אלף פירושים, יכינו בועז. זה משניות שהרב, מתאים לרב ללמוד עזם. אבל משניות קהתי זה משהו פשוט. זה לא משהו שעומד ברומו של העולם. אז בבסלי ראה שהם התלחששו, ואחרי שהם יצאו, הוא קרא לחתן שלו המנוח, רבי דוד יהודה יוף, זצ"ל. ואמרו, מה קרה? למה הם שואלים על המשניות? קרה איזה משהו? אז אמר לו, לא, מכילה, פשוט, הם יודעים שהרב תלמיד חכם גדול, והרב למדן גדול, ולא התאים להם לראות ספרים פשוטים על השולחן של הרב, לא ברמה של הרב. ואז הוא אומר לו, וזה המחבר, פנחס קהתי, רבי פנחס קהתי, הוא תלמיד חכם, הוא ירא שמיים, יראתו קודמת לחוכמתו, כן, יראתו קודמת לחוכמתו. הרי פשוט בגלל שהפירוש שלו חפיף ופשוט, אז לא מתאים שהרב ילמד פירוש כזה פשוט. הרב הוא גדול בישראל. ורסלי אמר לחתן שלו, קבל את האמת ממי שאמרה, ואפילו מהקטן שבקטנים, שאני מי אמר. מה זה משנה? תקבל את האמת ממי שאמר אותה, ואפילו מהקטן שבקטנים. יש דרגה שקוראים לה סנגוריה על עם ישראל. וליד הסנגוריה יש פשטות של פשטות. הוא רצה להתבטא על מורו ורבו, רבי משה תורג'מן עליו השלום. הוא כל כך מורי ורבי. היה ירא שמיים מרבים. כל כך היה חסידה קדישה. אמר הוא רצה לי, זכיתי ללמוד תורה במאימי. שגמרה מביאה בנידה בדף למד. דרש רב סמלאי, למה הוולד דומה במאימו? אומרת הגמרא, מקופל ומונח כפנקס. שתי ידיו על שני צדעיו, ונר דלוק לו מעל ראשו, הוא מביט בו וצופה מתחילת העולם ועד סוף העולם, הוא במלאך, הוא מלמד לו את כל התורה כולה מתחילתה ועד סופה, וכשיוצא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, הוא משכיח ממנו את כל התורה כולה, הוא משביע אותו ואומר לו, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. כך אומרת הגמרא. אז זה תורה שאדם מקבל מפי המלאך, זה תורה שאין עליה עוררין. ובסלי אמר, זכיתי לקבל תורה מפי המלאך במעימי, וזכיתי לקבל תורה מפי המלאך אחרי שיצאתי ממעימי. אמרו לו, מי זה? אמר להם מורי ורבי, רבי משה תורג'מן. אמר להם, הוא כל כך היה חסיד, כל כך היה
עבד השם, כל כך היה עבדה כמי קודשה בריחו, ולא החזיק טובה לעצמו, והיה בעל מדרגה, הוא בעל קדושת העיניים, שאני אומר לכם, ואפילו היו מחליפים לו את אשתו, הוא לא יודע. אפילו היו מחליפים לו את אשתו, הוא לא יודע. איזה טהרה וקדושה. זה אני אומר, המלכות, מה שהגמרא אומרת, בעירובין בדף י' ג', אם הרב דומה למלאך יבקשו תורה מפיו, פירושו של דבר, אם הרב דומה למלאך, והוא עובד את השם יתברך, והוא לוקח על עצמו פשטות, כמו לדוגמה, אני אתעסק בדברים פשוטים, מה לדוגמה? להכין פלפל לכבוד שבת. להיות אדם גדול, מתעסק בדברים פשוטים. חסר מי יכין? לבשל בשביל להכיל תלמיד או שתי תלמידים. מה יש בכך? הרב היה עושה את זה. הנהגה, פשטות, תוריד מעצמך. המושג שאדם מוריד מעצמו, זה הקניין הגדול ביותר בעבודת השם יתברך. כתוב הפשטה והשעורה לא נוקטע. יש שתי מדרגות מצבים. יש יהודים שהם בגדר הפשטה פשוטים. ויש מדרגה יותר גדולה והשעור אומר בבא סאלי עליו השלום. השעור מה שגמרא מביאה בסוכה בדף נ"ב. קדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. יש הקוסמת, רחמנא ליצלן. יש החיטה, יש אנשים שהם בעלי חטאים. לא נוקו כי אפילות אימה. צריך את הפשטה, צריך את הפשטות. צריך עבודת השם יתברך בפשטות. לספר ניסים ונפלאות זה ודאי דבר גדול. לספר אותות ומופתים זה דבר שעומד ברומו של עולם. אבל אתם צריכים לדעת דבר אחד. נכון שלא המדרש הוא העיקר אלא המעשה. וזה פרשת השבוע. תראו בבא סאלי נפטר פרשת בו. בבא מאיר עליו השלום נפטר בי"ז בניסן תשמ"ג בעוונות הרבים. איזה פרשה קראו באותו בוקר? קדש לי כל בכור פטר. בבא סאלי נפטר פרשת בו, שהמקור של קדש לי כל בכור זה עליית שביעי בפרשת בו. בבא מאיר נפטר באותו יום שקראו בחול המועד פסח, קראו בפרשת קדש לי כל בכור בבוכרה. קדושה. מה שכל החיים שלהם תרחו ועמלו, זה קדושה. זה קדושה וטהרה. אחד מהצדיקים בדרום, אני לא אפרט מי הוא, הנה צדיק וחסיד. כשהוא היה מתפלל עם אבא סאלי עליו השלום, הוא מדי פעם היה עובר בשליחות ציבור, שם על פי הרוב הוא היה השליח ציבור. וכשאשתו נפטרה, אחרי השבעה, הוא ראה שבבא סאלי לא מסמן לו לעלות בשליחות ציבור. אז הוא עלה לבד, מהרגילות. אחרי התפילה בבא סאלי אמר לו, עכשיו אל תעלה שליח ציבור. אמר לו הרב, למה? אמר, כי אתה לא נשוי. אתה לא נשוי. אשתך נפטרה, אתה לא נשוי. עולה רק מישהו נשוי. אפילו שהיה מבוגר כבר וישיש, אתה לא נשוי. תתחתן. הוא התחתן פעם שנייה אחר כך. בהוראתו של הרב. צריך להבין את ההגדרה הזאת, הכוח של הצדיקים, מה זה פה קדוש, להבין מה זה המושג של פה קדוש. הגאון מווילנה, פעם אחת איזה מישהו דרך לו בטלית שלו בבית כנסת, אחד מהנערים, בלי כוונה, נשמטה הטלית על הרצפה. בא אליו הגאון מווילנה לטלפון, אמר, שתהיה בריא עד 120, תיזהר. המילים האלה יצאו מפי הגאון מווילנה. תהיה בריא עד 120, הילד הזה חי עד 120, בריא ונפטר מן העולם מזקנה. בקדוש. באשדוד, הצליח הוא רחוק. באשדוד. בבא סאלי, זכר צדיק לברכה, היה מגיע הרבה פעמים לבקר, בפרט בשנים האחרונות, את בבא מאיר, עליו השלום. בפרט בשנתיים האחרונות. וליד זה יש איזה מקום באשדוד שקוראים לו בית לזרוס. יש את הבניין. שסמוך לבית לזרוס, קומה רביעית, שם היה גר יהודי מבוגר, עבדכם מכיר אותו בצעירותו, וגם לצערי שפתי לו בהלוויה שלו לפני כמה שנים טובות.
ברשותכם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בבסלי עולה 4 קומות בשביל לראות אותו. הוא, אני זוכר בצעירותי, בגיל 90, היה נוסע על אופניים. בגיל 90 היה נוסע על אופניים, לא חשמליות, אה? בזמנו. והאופנים וחיות הקודש. אנחנו בני 20 נדענו נוסע על אופניים. בן 90 היה נוסע על אופניים. זכה לחיות, אני חושב, עד גיל 108 או 110. זה זכה לראות ולקבל ברכה מרבי יעקב אבוחצירא. פעם אחת במחוז תפילאלט, הרב היה נוהג להתפלל מלכה וערבית סמוך, לא היה להם עניין. ולמותר לציין שבמקומות האלה גם שטיבלך לא היה. שטיבלך ולא רוגע לך. שטיבלך חשת עבוד 2 דקות בבעלך, גם זה לא היה. היו 9 אנשים, קשה למצוא מניין. בדיוק עבר זה הנער עם האופניים שלו, אמרו לו, בן 13.5. הרב צריך מניין, עזב את האופניים, ירד רבי יעקב, דאג כבר שחס ושלום, כמעט הוא הולך להתפלל ביחידות. והרב היה מאוד מדקדק לא להתפלל ביחידות. פלא מנחה, ערבית, אחרי ערבית, רבי יעקב שמח, קרא לו, אמר לזה, תבואו, אין. אמר לו, אני מברך אותך ככה, שבעזרת השם, כל ימי חייך לא תראה פני רופא, ולא תיפול עם משקע, ותחיה חיים ארוכים ובריאים. הברכה הזאת השפיעה עליו כל החיים שלו. כל החיים שלו הברכה הזאת השפיעה עליו. כל החיים שלו, פה קדוש, אומר רבי יעקב בספרו פיתוחי חותם, וכל כלי פתוח, אשר אין צמיד פתילה, תמיהו לכם. הפה של האדם זה כלי פתוח. אם אין לו צמיד פתיל, אם אין לו שעות פתיחה ושעות סגירה, אם אדם רץ בין ההולכים והולך בין הרצים, מדבר בין השתקנים ושותק בין המדברים, הוא לא יודע מה זה דיבור. צריכים לדעת ללמוד לרוץ בין הרצים וללכת בין ההולכים, ולא לרוץ בין ההולכים וללכת בין הרצים, ולא לדבר באטרה דשתקנותה ובאטרה דדיבורה. והגמרא אומרת בסוף קידושין, סוף פרק 10 יוחסין בדף עין זין, שתיקותה הוא יחוסה. השתיקה זה היחוס. שלמה המלך אומר, גם כי אוויל מחריש לחכם יחשב. אוויל זה כינוי לאדם שהוא לא חכם. איך אומרים לא חכם? טבע. כן? אז גם כי אוויל, גם אם שזה אחד שהוא טבעון, גם כי אוויל, אבל הוא מחריש, הוא שותק. יגידו, הוא חכם. הוא אדם חכם. היה באמת איזה אחד כזה, היה אחד בדומה לו, שבאמת כך הוא היה. כל פעם שהוא יורד למטה לשכונה, והשליחהו ארצה, היה יורד לשכונה למטה לשחק, כל החברים היו יורדים עליו, צוחקים עליו, אין משהו כזה, קצת לא, מה שנקרא לו 100. ונער בן 100 שנה יהיה. ההורים כאב להם, אמרו נשלח אותו לאיזה גמילה פילוסופית. נשלח אותו לאיזה מקום שיקבל קצת חוכמה. שלחו אותו לאיזה מקום. 6 חודשים אולי היה בשכונה, אחרי 6 חודשים אמר, עכשיו אני יותר חכם מכולכם. איזה שאלה שתרצו לשאול אותי, תשאלו אותי, אני אענה לכם. אז אמרו לו, אין בעיה, את שאי סביב עינייך אורי, כולם נקבצו ובאו לך. כל השכונה התאספה. והגיעו כל השכונה. ושמו אותו ככה בראש. ואמרו לו, נשאל אותך שאלה, אם תענה, אתה מקבל מה שאתה רוצה. אמרו לו, תשמע, היא עגולה ולבנה. מה זה? תחיל לחשוב 3-4 דקות, אמר להם, אני לא יודע. אמר להם, עשו לי טובה, תנו לי רמז. אמרו לו, היא עגולה ולבנה, ובפנים יש צהוב ולבן. מה זה? אז אני לא שואל אותך, כן? אמר להם, תחיל לחשוב. האמת, אני לא יודע, זו שאלה קשה מאוד. אמרו לו, בן פורת יוסף, איך נהיית חכם, כן?
אמר להם, תעשו לי טובה, תנו לי עוד רמז. אמרו לו, תשמע, היא עגולה ולבנה, ויש בפנים צהוב ולבן, ושמים אותה בחמין בשבת. מה זה? וואו. על הפה שלי זה נמצא, לא מצליח. צריך לחשוב, לחשוב. למתיים כל השכונה על הקרקע, על הרצפה, מתפקעים בצחוק. מה קרה? מה הולך פה? טוב, תעשו לי טובה, תנו לי עוד רמז. אמרו לו, תשמע, היא עגולה ולבנה, ויש בפנים צהוב ולבן, ושמים אותה בחמין בשבת, ובעשרות מקרים מכינים ממנה פשטידות. מה זה? וואו. אבל חמר להביל, כן? אתה לעולם תשאר טבעון. טוב, תעשו לי טובה, תנו לי עוד רמז אחרון. אמרו לו, תשמע, היא עגולה ולבנה, ויש בפנים צהוב ולבן, ושמים אותה בחמין בשבת. וממנה מכינים פשטידות. אבל תשמע, אם אתה תופס אותה ביד, והיא נופלת, אם היא נשברת, אמר להם, זהו, תפוח אדם, הבטטה, כן. אמרו לו, בטטה, תישאר בטטה, אין מה לעשות. זה אומר שלמה המלך, גם כי יביל מחריש, אבל תדעו לכם, לחכם יחשב, השתיקה אין לה אח ורע בעולם. הוא עשה לי עליו השלום, בראייה שלו, בלי לדבר בכלל, הוא היה מדבר בראייה שלו. מדרגה של שרפי קודש, מדרגה של קדושה וטהרה, אם זה טבעי להיות במקווה, אם זה תיקון חצות כל לילה, אם זה בכי על חורבן את המקדש, אם זה לקחת את המלבושים וללבוש אותם על עצמך. סיפר לי האדמו"ר רבי ברוך שיחיה, השם ירחם עליו וטוב, האדמו"ר רבי ברוך, זה בנו של סידנא בבא סאלי. רבותיי, היום זה הקדיש של בבא סאלי. בבא ברוך זה הקדיש של בבא סאלי. היחידי שאומר עליו קדיש זה האדמו"ר רבי ברוך. אומר קדיש על תנא, אומר קדיש על אדם שהוא בחינת רבי שמעון בצפון, רבי שמעון בדרום. אתם מבינים כמה מאות אנשים ואלפים עולים לשפוך את סיכון נפשם ביומה דהילולה של יהודי שלא הייתה נזרקת בו רוח הקודש. במסלי, רוח הקודש הייתה מצויה אצלו 24 שעות. 24 שעות, מלא אדמו"ר, הוא היה מוכן ללבוש את הצרות שלך. כך תביא לי את הלבושים שלך, אני אלבוש אותם, וכך את הלבושים שלי, אתה תלבוש אותם. בספרי הקבלה, הלבושים יש להם משמעות. אני מוכן לקחת את הלבושים שלך ולשים אותם עליי. סיפר לי מחותני, נכד סידנא בבא סאלי, רבי יהודה אבוחציר, איתנו בריאות וחיים טובים, ויאריך ימיו וטוב בעזרת השם, ויפתח לו תוצרו הטוב. חן וחסד. מידות מיוחדות. סיפר לי שבסוף יום של בבא סאלי, אז לא היה אופטיקנות וכל מיני דברים, והרב קרו עיניו, אז החליטו שעושים לרב בדיקות עיניים. האופטיקן היחידה שהייתה זה בבאר שבע, ומן הבאר ההיא ישקו כל העדרים. ואז הוא לקח את הסבא שלו, עד באר שבע. איך עושים בדיקות עיניים? מוצאים לוח, ותגידי את המספרים, לבדוק את העין השמאלית, את העין הימנית. וזה היה רוסי, רוסי יהודי נחמד, שלא יודע מה זה בבא סאלי, לא מכיר מה זה, אדם טוב, אבל לא יודע מה זה בבא סאלי. ואז הוא אומר לבבא סאלי, תגיד לי מה אתה רואה. אז בבא סאלי אמר לנכדו, מחותני רבי יהודה, השתי קול, מה הוא אומר? אמר לו, כישול, אשקת שוף. הוא אומר, הוא שואל, מה אתה רואה? אמר לו, מה אני רואה? שיש לו בת 38 לא נשואה, ויש לו בן בגיל 42 לא נשואי. אז הוא אמר לו, הוא אמר יש לך שתי ילדים, בת 38 לא נשואה, ובן בגיל 42 לא נשואי. אמר, רגע, מי עושה בדיקת ראייה? אני או, כן?
מי עושה בדיקת עיניים? אני או הוא, מה הולך פה? ואז עושה לו ככה בדיקה והכל וכן עזה הדרך. הוא לא רצה לקחת כסף מהרב, הרב אמר, תשמע, אני אעשה איתך עסקה. קח את הכסף מה שמגיע לך, זו העבודה שלך, אני לא רוצה לנות משום אדם. אבל ליד זה, אני אברך אותך שהשנה תחתן את הבת שלך ואת הבן שלך. ואם התחתנו לשנה, תחזיר לי את הכסף. ובאותה שנה שתיים התחתנו. וזכה אותו רוסי לחזור בתשובה שתיימה מברכתו של הרב. זה פלא עצום. פלא עצום, רבותיי. פה קדוש. כשאנחנו מדברים על פה קדוש, הייתי בצרפת לפני איזה 10 שנים, באיזה רחוב של הבגדים, יש שם הרבה תלמידים, קוראים לזה לרוי דה צ'ואל, מי שמכיר. וקיבלתי שם אנשים. כל פעם שבא איזה יהודי מספר לי איך הוא חזר בתשובה, אני שואל, תספר לי איך, מה גרם לך לחזור בתשובה? הוא מספר לי ככה, יום אחד נכנסתי לאיזה חנות לשם, איזה יהודי עם חליפה, עם זקן, עד הטבור, מגבעת, בא, רצה ברכה, כל מיני דברים, טוב, בירכתי אותו והכל, מה אנחנו מחיינו? והוא הגיע עם ספר, של סידנה בבא סאלי, אם אתם זוכרים את הכריכה, ההוצאה הראשונה, שיש תמונה של בבא סאלי על הכריכה, עם הכיפה הלבנה ככה, שהרב ככה, עם הספר הזה הוא בא. אז הוא אומר לי, אני גר צדק, ככה הוא אומר לי, אני גר צדק. אמרתי לו, ברוך הבא בצל קורתנו, ברוך הבא, אשר באת לחסות תחת כנפי השכינה. ואכן הוא ישב, אמרתי לו, מה גרם לך להתגייר? מה הביא אותך להתגייר? אז הוא מספר לי, אמרתי, שמע, אני הייתי קתולי, גם הוא לא מאמין בכלום. יום אחד, ראיתי על הכריכה הזאת דמות של איזה יהודי מבוגר. זה הספר. רואים? זה הספר. ראיתי תמונה של בבא סאלי, אני לא יודע מה זה בבא סאלי. הסתכלתי על הפנים הטהורות האלה, התחלתי להתבונן, ואז התחילו להסביר לי, זה רב צדיק של היהודים, של עם ישראל, יהודי צדיק, בעל חסד, בעל מופת. אבל הפנים האלה, הטהורות האלה, גרמו לי לבדוק אחרי התורה הקדושה, אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי השכינה, וזכיתי להתגייר בשתקנות מהפנים הטהורות של בבא סאלי. כשמדובר בקדושה אמיתית, מה שנקרא, התמונה מדברת בעד עצמה. אם יש פתגם שאומר, תמונה אחת שווה 1,000 מילים, במילים האלה הייתה שווה 10,000 מילים. אם היא גרמה לאינו יהודי להתגייר, אז מה נשאר לנו? זה כוח של קדושה וטעם. שמעתי מפי הראשון לציון, הגאון הגדול, רבי שלמה משה אמר, רבה הספרדי של ירושלים, יזכר על אותו, חסידה קדישה, בעל שוט שמה שלמה ועוד ספרים. שכשהרב היה בצעירותו, רב של מושב מגדים בצפון. הרב היה רב של מושב מגדים בצפון. יום אחד בא אליו איזה זוג שהיה חסוך ילדים, לא זכו לפרי בטן, הרבה שנים, ואמרו לו, הרב, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אמר להם, תשמעו שזה יהודי צדיק, בעזתה. תלכו אליו, מי זה, מה, לא יודעים. אמר להם, הרב, תשמעו, אני לי רכב. אתם רוצים לקחת אותי, אני אבוא איתכם. אמרו לו, כן, קבעו יום, נסו עם הרב שלמה אמר, זכר על אותו. נסו איתו לעזתה. הגיעו לשם, שאלף הוא בבא סאלי, אמרו לו, הרב היום לא פה, בירושלים. אמר להם הרב, יש כתובת? נתנו לו כתובת, ונסה עם הזוג הזה ועלו לירושלים. הגיעו לירושלים. בבא סאלי, הרב עמר, נכנס עם הזוג הזה. לסידנה בבא סאלי, היה על השולחן תמרים, ערה כל מיני ברכות, ואז בא הרב שלמה עמר, לוחש לסידנה בבא סאלי באוזן, אומר לו, רב,
הזוג הזה נשוי הרבה שנים, לא זכו לפרי בטן. אולי הרב יברך אותם, שיזכו לפרי בטן. בבא סאלי אמר לה, איפה הם? אמר, הנה, זה הבעל, זה הבעל. הוא ראה את הבעל, הרב מספר, באותו רגע, אם הייתי מוצא איזה קבר, להיכנס בפנים, מהבושה הייתי עושה את זה. מה קרה? כשהוא אמר לו, זה הבעל, הוא אמר לו בערבית, הוא יצא מהגדרים שלו, יצא מהנהגות שלו, אמר לו בערבית, חרזו מעינה, נתשופו, תוציא אותו מפה, אני לא רוצה לראות אותו, לא רוצה, שיצא מפה. אמר לו, הרב, הכתב, לא רוצה לראות, ממש, יצא ממש, יש סוגיה בשס, במציאה, בדף וו, תקפו כהן, אז מתקיף לה. הרב אמר, אומר, אני התביישתי, לא רוצה כלום. יצאתי מהבית איתם ביחד, אבל יש לנו הלכה. כל המערער אחרי רבו, כמערער, אני לא מערער. אם הרב עשה ככה, הוא יודע מה הוא עשה. הוא רואה מה שאנחנו לא רואים. הרב מספר, עשיתי סיבוב מתחת הבניין. עשיתי סיבוב, ביש, לא נעים לו. אנשים רחוקים מתורה, מה יגידו, מה זה הרבנים, זה הצדיקים, מה יגידו, כן? הרב עשה סיבוב, הלוך וחזור, הלוך וחזור, קרא להם. אמר להם, תגידו לי, אתם שומרים טהרת המשפחה? אמרו לו, מה זה טהרת המשפחה? אנחנו לא יודעים מה זה טהרת המשפחה. לא מבינים מה זה טהרת המשפחה. הסביר להם על קצה המזלג, אמרו לו, הרב, תשמע, כל מה שתגיד לנו לעשות, אנחנו מקבלים על עצמנו. הסביר להם על קצה המזלג, מה זה טהרת המשפחה, דיני הרחקה, טומאה, טהרה, ועוד כהנה וכהנה. הבעל אמר, הרב, אני מקבל לעצמי לשמור טהרת המשפחה. אמר להם, אחר כך שנגיע למושב, אני אפרט לכם את הפרטים, אבל פחות או יותר, זה נקרא דיני הרחקה, ואת כל הפרטים הכי שצפים מעל פני הקרקע, הרב הסביר להם. האישה אמרה, הרב, מה שתגיד אנחנו עושים? אמר להם, הרב, בוא נעלה וחזר עליו. נכנסו, הרב מספר, זה מעשה של רוח הקודש. הם עלו בחזרה אחרי 20 דקות, עלו בחזרה לסידנה בבא סאלי. ואז הרב אמר לו, הרב יעשה טובה, יברך אותם לזרע של קיימא. איפה הם? אלה. תחלום, ברוך הבא, ברוך הבא, תיכנסו, ברוך הבא. יש לי מדום תמר, תביא להם תמרים, תביא להם מחיה, תביא להם זה. הרב אמר, אומר, ריבונו של עולם, לפני 20 דקות, מתקיף לה. לפני 20 דקות הרב דיבר בתקפו. וכל מעשה תוקפו גבורתו, פתאום ככה הרב מקבל אותם. מה הרב אמר, תדעו לכם, יש קליפה של נידה, קליפת נידה זה נקרא, תפתחו זוהר פרשת עזריה. אישה כי תעזריע וילד עזרה, יש קליפה קשה שקוראים לה קליפת נידה. אחד מהדרכים להוריד את הקליפה של הנידה הזו, זה בזה שאדם אומר, אני מקבל על עצמי לשמור טהרת המשפחה. כשהם היו לפני כן, הרב ראה עליהם קליפת נידה. מעולם לא שמעו טהרת המשפחה. כשהרב הסתובב למטה, ושאל אותם, וקיבלו על עצמם, לומר, אנחנו שמעו טהרת המשפחה, כשהם נכנסו בחזרה, פנים חדשות באו לכאן. זה מעשה של רוח הקודש, רבותיי. זה מעשה של רוח הקודש. ליסוד הזה מגיעים משלוש בחינות וסיבות. יש בחינה אחת בגמרא בקידושין דף למד וו, הגמרא מביאה מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר, מתי נקראים בנים אתם לשם אלוקיכם. דעת רבי יהודה, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, נקראים בנים אתם לשם אלוקיכם. בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, לא נקראים בנים אתם לשם אלוקיכם. אני שואל אתכם מחילה, רבי יהודה צודק או לא צודק? תענו לי. מה אתה רוצה? לא שבת, לא טהרת המשפחה, לא קדושה, לא טהרה, בוודאי שהוא צדק. רבי מאיר תנא ופליג, רבי מאיר בעל הנס, סובר, בנים אתם לה' אלוקיכם, בין בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, ובין בזמן שישראל לא עושים רצונו של מקום, יש להם דין? בנים. וההלכה כדעת מי? כדעת רבי מאיר, אומנם כל מקום, מחלוקת רבי מאיר, רבי יהודה, הלכה כדעת רבי יהודה. מחלוקת רבי מאיר, רבי יוסי, הלכה כדעת רבי יוסי. אבל במיעוטה, סתם משנה, רבי מאירי. ורובה דרובה, הלכתה כדעת רבי מאיר. מה קרה כל העולם דבק לרבי מאיר בעל הנס?
הייתה לו נקודה אחת שקוראים לה סנגוריה על עם ישראל. לימוד זכות על עם ישראל. גם בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, אומר רבי מאיר, יש להם דין בנים. באותו משקל. גמרא בסוכה בדף ממאי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יכולתי לפתור את כל העולם כולו מן הדין, אני ובני רבי אלעזר. מה זה יכולתי לפתור? אני מוכן לקחת על עצמי את כל הדינים של כולם, אומר רשב"י, ולהוציא אתכם בדימוס. מוכן לקחת על עצמי את העול הגדול. מה עושה רבי שמעון? משתמש באיזה נוסחה? נוסח של סנגוריה. מה עושה רבי מאיר בעל הנס? משתמש בנוסח של סנגוריה. מה עושה סדנה בבא סאלי עליו השלום? כי השם דיבר טוב על ישראל. פעם באו לקחת אותו עם רכב מפואר בשדה תעופה בשנים הראשונות. איזה רכב מפואר היה? סוסיתא, לסוסתי ברכבי פרעה. בא להיכנס לרכב, חזרה בחזרה. לא נכנס לרכב. אמרו לו, כבוד הרב, הסדנה, למה אתה לא נכנס לרכב? אמר להם, הרכב נוסע בשבת. הוא לא אמר הנהג. הרכב הזה נוסע בשבת. מה שנוסע בשבת אני לא יודע. אתם מבינים, בבא סאלי עלה באוטובוס משדה התעופה ליבנה. הוא הגיע ליבנה. עלה באוטובוס. עלה בתחבורה ציבורית. כוח של צדיקים, הנהגות של צדיקים, זה מעל לכל דבר. הכוח לא לגרום לך לחשוב שאני איזה מאן דהוא בעולם, זה דבר עצום ביותר. הייתי בעשרה בטבת השנה, הייתי בפריז. יש איזה פרוור שקוראים לו בורינואה. מקום של ישיבה של חבדניקים ועוד כאלה. יש שם מקווה שחנך אותו בזמנו סדנה בבא סאלי. גם כל פעם שאני שם אני טוב למקווה הזה. וסיפר לי איזה יהודי ישיש משם, שהרב היה שם לפני עשרות בשנים, וכולם שמעו בבא סאלי, אבל לא יודעים מי זה בבא סאלי, אבל יודעים שזה צדיק גדול. ובבית איפה שהתארח הרב, זה היה הבית של הבת שלו. כל הבחור הישיבות שהיו שם, בברוינואה, כולם באו. יש שם אפיני, ברוינואה, באו לראות מי זה בבא סאלי, מגבעות, חליפות. בבא סאלי ככה יושב, משדביה שלו ככה. והבין שבאו לראות אותו. ומטבע הדברים שבאים לראות את הרב, אז הרב צריך להשמיע קצת מהתורה שלו, חידושים שהתפעלו לה. שהתפעלו דעות כהנה וכהנה, היה שקט בבית. פתאום הבא סאלי פותח את הפה ואומר להם, לכולם, לציבור הראשוני, האורחים הראשונים, הבחורי ישיבות שעמדו, כולם ממתינים במתינות גדולה לשמוע מה יגיד הרב, ואומר להם, שמעתי שהעגבניות בפריז מאוד יקרות. ושמעתי שהמלפפונים מאוד יקרות. ושמעתי שהגזר מאוד יקר. בבא סאלי, מה זה מעניין אותו עכשיו? כמה עולה עגבנייה, כמה עולה מלפפון. רבותיי, אני אומר לכם, זה הנהגות לא רגילות. תחשבו שאני איזה מנדר. זה תחשבו, מה אמרו לכם בבא סאלי? מה שמעניין אותו זה, כביכול, כמה עגבנייה עולה וכמה מלפפון עולה. זה מה ש... לגרום לך אפילו להפקיע מהמחשבה שלך שלא תחשוב שאני איזה מנדרו רבותיי. מידת האמת, כי השם דיבר טוב על ישראל, זכות להיות עבד השם יתברך. גמרא אומרת בקידושין דף למד, כל המלמד את בן חברו תורה כאילו קיבלה בהר סיני. יש גם כל המלמד את באותו דף, כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו. אבל מה זה כאילו קיבלה בהר סיני? מה הקשר להר סיני? אז מה עכשיו שאתם יושבים פה ואתם שומעים תורה, אז מה נחשב לכם? כאילו קיבלתם אותה בהר סיני? איפה אנחנו ואיפה הר סיני? יש פערים של שנים, מרחקים גדולים, דורות עברו, אי אפשר לומר בדיוק כאילו קיבלה בהר סיני. אז ראיתי מאמר נפלא ומתוק מדבש, והערבים עליי דברדות של הגאון המפורסם, הרב משך חוכמה. שהוא שואל, מה הקשר בין קיבלה בהר סיני
לבן מלמד את בן חברו תורה. אז מה, בגלל שמלמדים את בן חברו תורה, כאילו אותו אחד זכה לקבל את התורה בהר סיני, כן. בלימוד התורה יש קו אחד. בלימוד התורה יש מדרגה, תשמעו, וורט נפלא מאוד. בלימוד התורה יש קו אחד. יש אחד שיכול ללמד מתוך הצטננות, צינון, בקרירות, בתור חוכמה. מה שכתוב שהיוונים רצו לשכחם תורתך. מה זה לשכחם? אי אפשר לשכחם. היוונים בסך הכל רצו לגרום לכם שתלמדו תורה כמו שאתם לומדים. חשבון, גיאוגרפיה, ככה תלמדו גם תורה. תראו את התורה בתור חוכמה. לשכחם, לשכח את החמימות ואת הריתחה של התורה כולה. אומר הגאון הרב משך חוכמה, כל המלמד את בן חברו תורה כאילו קיבלה בהר סיני. מה זה כאילו קיבלה בהר סיני? מה המשמעות של קיבלה בהר סיני? זה לומר לכם דבר אחד, יש בהלכות שבת דין, כלי ראשון, יש כלי שני, יש כלי שלישי, גם בהלכות בשר וחלב יש תתאה גבר, מים חמים למטה, מים חמים למעלה. ללמד תורה כאילו, כל המלמד את בן חברו תורה כאילו קיבלה בהר סיני. בהר סיני למדו תורה בריתחא דאורייתא, ריתחא דאורייתא. למדו תורה לא בכלי שלישי שכבר המים הצטננו, למדו תורה לא בכלי שני שכבר המים מתחילים להתקרר, למדו תורה בכלי ראשון, למדו תורה בריתחא, מים בריתחא רותחים, המים רותחים. כל המלמד את בן חברו תורה, איך? על מנת שזה ייקרה בהר סיני, צריך שזה יהיה בריתחא דאורייתא. אם אתה מלמד בכלי שלישי, אין פה ריתחא. אם אתה מלמד בכלי שני, אין פה ריתחא דאורייתא. השאיפה שלומדים תורה ומלמדים תורה, זוכים ללמד תורה בריתחא בכלי ראשון. ואני אומר גם לרבותיי, הצדיקים כל ימי חייהם, כל עבודת השם יתברך שלהם הגדולה של הצדיקים, תדעו לכם, זה בשמיים. ברגע שצדיק ביקש משהו, פעל ישועות. ברגע שצדיק ביקש משהו, פעל ישועות גדולות ועצומות. ברגע שהוא אמר, כבר עוד הספיק, כבר במקום ראו ישועות. אמרתי כרעיון נפלא לזמן שלנו. היום בזמננו, בעידן הפלאפונים, יש כמה מצבים שמתקשרים. יש מישהו שמתקשר אליך מחסוי. דרך אגב, בדרך כלל חסוי זה מס הכנסה, כן? רק רואים חסוי, משה, כבר קוראים את כל ספר התהילים. טוב, חסוי אנחנו לא יודעים מזה. יש מתקשרים, מופיע על הצג מספר בלי שם. ויש מדרגה יותר גדולה, לא רק שמופיע המספר, השם של אותו אחד שמתקשר מופיע על הצג, והוא נקרא בעצם איש קשר. אומר להבדיל, אנחנו בשלוש מצבים. יש כאלה מתפללים פעם בשנה. אז הם מתפללים, באים להתפלל. בשמיים הם לא מכירים אותם. מתפללים, מבקשים, מופיע בשמיים על הצג, מספר חסוי, זה, לא ידענו מזה. יש מתפללים יותר, עושים מצוות יותר, מופיע על הצג המספר טלפון, אבל בלי השם שלהם. אבל יש כאלה שברוך השם מתפללים ודבקים בתפילות, ודבקים במי שאמר והיה עולם, ודבקים בעבודת השם יתברך, שברגע שהם מחייגים לשמיים הנפלאים ולשמיים הפתוחים, מיד השם שלהם מופיע, וואו, באמצע, לפעמים באמצע השיעור, אני חייב לענות לו. איש קשר כזה, איך אני אאבד אותו? אלעד המאיר ענני, אלעד המאיר ענני, אני חייב לענות לו. רבותיי, תשאפו להיות אנשי קשר בשמיים. תשאפו שהתפילות שלכם לא יהיה מספר חסוי. תשאפו שהטלפון שלכם בשמיים לא יופיע על הצג כמספר בלי שם.
תשאפו שבשעה שאתם מתפללים ומחייגים אין השם השמיים ושמי השמיים, שהשם שלכם יופיע על הצג בשמיים. בדרגה הזאת היה בעל ההילולה. בדרגה הזאת כל אחד יכול לשאוף להגיע. בחשיבות הזו כל אחד יכול לטפס ולסגסג ולהגיע לגנזי מרומים בעודו כאן. רבותיי, נצלו רגעיכם, שעותיכם וזמניכם שלא יסולאו בפז. הגאון החפץ חיים, בן דורו של החפץ חיים, היה אגרנט. אגרנט זה רבי נפתלי טראפ, רבי נפתולי טראפ, קוראים לו בישיבות. ספר קוראים לו חידושי אגרנט. אגרנט בסוף ימיו לא הרגיש טוב. מצב שלו היה קשה. הקימו בכל היכלי התורה תפילות ותהילים. לא עזר. עשו מועצת חכמי התורה, מה עושים שלא נתייתם מאגרנט? מי זה היה החבר שלו הכי טוב? חפץ חיים. החליטו במועצת גדולי התורה שבדרך כלל עושים מגביות לחזק את הישיבות, עושים מגבית לחזק את הכוללים, עושים מגבית לחזק את הנזקקים. הפעם המגבית תהיה מסוג אחר. כל אחד יתרום שעה מהחיים שלו. כל אחד יתרום כמה שהוא רוצה. ברוך השם קיצו את כולם, אמרו כל אחד יתרום לכבוד אגרנט. קם אחד אמר רב, אם אני צריך לחיות 80 שנה בעולם, ריבונו של עולם, תוריד לי שבועיים לרפואתו של אגרנט. תן אותה ממני. קם אחד אמר, אני תורם חודש מהחיים שלי. קם אחד אמר, אני תורם שבוע מהחיים שלי. קם אחד אמר, אני תורם 20 שעות, 30 שעות, 40 שעות. שעה, שעתיים, יום, יומיים. כל אחד תחם בזה משהו. הגיעו לפני מי? הגיעו לחפץ חיים. כמה חודשים כבודו תורם מהחיים שלו? אמר להם מה? אמר להם, כמה חודשים כבודו תורם מהחיים שלו לחברותה שלו? אמר להם, שנייה. שנייה אני תורם. אמר להם, שנייה אני תורם. שנייה אחת. שנייה אחת אני תורם. זה עשה רעש גדול, לא הבינו את החפץ חיים. אבל הרעש הגדול שנעשה בהיכלי התורה, זה שכל בני התורה באותו דור, למדו להעריך מה זה ערך של שנייה אחת בלימוד תורה. לפעמים אנחנו מזלזלים בשניות של לימוד תורה. לא בשעות, לא בגלל זה פשוט שזה אסור. אמר להם החפץ חיים, אם תדעו להעריך, מה זה שנייה אחת בחיים? תדעו להעריך מה זה חיים שלמים. כתוב אצל יונה. יונה אמר להם, לפני שזרקו אותו לקיקיון, אמר להם, סעוני ועתילוני. למה אמר להם סעוני? תזרוק אותי ישר, מה הבעיה? סך הכל הוא התכוון להרוויח עוד שנייה אחת בחיים שלו. הוא ידע שבשנייה אחת אדם יכול להיברות מחדש בעולם. סעוני. ואחר כך ועתילוני אליי. אבל קודם כל סעוני. ברוך הבא לידיד נפשי ורוחי, היקר הנעלה, במפיק מרגליות, חתנה דבי נסיעה, ערבים עליי דברי דוד, חולת האב לכבוד. לא, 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 מלא עליו בבריאות ובחיים טובים, בברכת יגדיל תורה ויאדיר, בנחת ובסוף השמחות אמן כן יהי רצון. סיני ועוקר הרים, מפורט יוסף. הכל צריכים למרד החיטיה. בשילי הוריות, בשילי ברכות, וכן אז הדרך. אז אני אומר, המסקנה של הדברים זה לדעת שהולכים לצדיקים, לאנשי מעשה, לעמוד צלות ההון די ישראל. זה לא אוקוס פוקוס, זה לא ניסים ונפלאות. אותות ומופתים באדמת ונחם. שבוע היה הילולה של הגאון המפורסם רבי יוסף משאש. בעל הספרים, אוצר המכתבים, פשוט מים חיים, מנוחתו בחיפה, גברה רבה. הוא התבטא ואמר, לא המדרש הוא העיקר אלא מעשה. אבל יש עוד מאמר נפלא בגמרא במכות י' א'. יש מושג שנקרא לב שאין בו מעשה. כשאומרים דבר תורה, צריכים לומר דבר תורה עם מעשה. ואם זה דבר תורה בלי מעשה, אז זה לב שאין בו מעשה.
יש בחינה של אף של מומעזה. אז בואו אנחנו נמצאים בפרשיות של ולמה תספר באוזני בלך ובמלכה, אז ברוך השם, רבי ישראל אבו חציר, הסדנה ברסלי, ברוך השם היה בדרגות האלה הגדולות, הוא היה בעל מדרגה מעין כמו בעולם, בעל קדושת העיניים, בעל שמירת הפה והלשון, ודקדק על אין אין ועליו לב, מה שהגמרא מביאה בחולין, בדף פיתת, לעולם ישים אדם עצמו כאילם וספתותיו כרחיים. אילם זה ראשי תיבות, אין עם מי לדבר. צריכים לדעת מתי לדבר, וצריכים לדעת מתי לשתוק. זה היסוד של טהרה וקדושה, שבעזרת השם, זכותו הגדולה, תגן בעדנו ובעדכם, בהצלחה ובברכה ובאושר ובכבוד, ונזכה שבעזרת השם להתבשר בבשורות טובות, וזכותם של כל הצדיקים, של ענה צינטרי דדהרה. תגן בעדכם במילה דמיטב, ונסמיכה וחייתווה, זונה רוויחה, חיי אריכה ומעלימה, אל שדאי, יפריכם וירבכם, ומכאן מנחה שלוחה, מסת וארוחה, סולד בלולה ונקייה, מנוקט ומנופט, ביוד ג' נפל לידידיי ורעיי, החי בני עמי המסולאים בפז, הנבטנים כהילל, שפחיהם ימלל, ועליהם אני גומר את אלה שבאמת עושים זיכוי הרבים למען שמו באהבה, מכילה על השיעור שבוע שעבר, איתכם המכילה, איתכם הסליחה, ובעזרת השם בברכת, יגדיל תורה ויאדיר. אבי, אבי.